שלום לכולם, אנחנו רוצים להירשם לתוכנית המפתחים דבלופר של אופיס 365 ולקבל לכל החיים את המנוי בחינם, כל שלושה חדשים הוא יתחדש, זה יהיה בחינם ואנחנו נקבל רישיון של E5 Enterprise רמה 5 שזה הכי טוב שקיים, זה עולה $60 למנוי אחד ואנחנו נקבל 25 יוזרים כאלו שזה מדהים. בואו נלחץ על הדבר הזה, נגיע לאתר של מייקרוסופט ג'וין, מייקרוסופט 365 דבלופר פרוגרם, ונעשה ג'וין נאו. הוא רוצה את החשבון מייקרוסופט שלנו, הוטמייל שלנו. בואו נעשה אחד חדש, כאילו אין לנו חשבון מייקרוסופט, נעשה create one, ניצור חשבון חדש. הוא שואל אותי מה האימייל שלי, אני יכול לתת לו איזשהו אימייל של פרקטיקיו, ולהקים חשבון מייקרוסופט עם כתובת אימייל של פרקטיקיו. אני עושה, תעשה לי גם אימייל חדש. הוא שואל אותי, אוקיי, איפה אתה רוצה, באוטמייל או באוטלוק.com? בואו נעשה באוטלוק.com, ונקרא לזה פרקטיקיו טסט יוזר 1. פרקטיקיו טסט יוזר 1, ונעשה את זה בנוטפד, ישר נשמור את הכל, outlook.com. למקרה שהוא יבקש strudeloutlook.com. next. עכשיו הוא רוצה password, בוא ניצור לו איזשהו password, נעתיק אותו, צריך לשמור את הכל, Microsoft account. אוקיי, בוא נמשיך הלאה, לא צריך פרסומות לשלוח לי. next. תשמור את השם והסיסמה ברמת דפדפן. הוא רוצה לבדוק שאני לא רובוט. מה הוא רוצה? פיק ספירל גלקסי? לבדוק שאני לא רובוט, שאני אבחר גלקסיה בצורת ספירלה. טוב, הנה, יצרנו לעצמנו חשבון, והוא רוצה שאנחנו נמלא בפרופיל של החשבון שלנו את ה-first and last name, שם פרטי ושם משפחה. כאילו, עשה לנו חשבון בלי שם פרטי ושם משפחה, והוא מאוד מאוד רוצה שנעשה את זה. איפה החשבון הזה? add your name. איך קוראים לי? קוראים לי טסט ושם משפחה user 1. ופה זה גם נגד רובוט PP4NK, להכניס מתמונה DNS3Y. הנה הוא קיבל, שלום טסט user 1, זאת כתובת האימייל שלך. אני יכול להכניס פה יום הולדת, ויש לי כתובת אימייל רגילה במייקרוסופט באקאונט שלהם. אתם רואים, אני יכול לשנות פסוורד. מצוין. אז יש לנו חשבון מייקרוסופט, חוזרים חזרה לכאן, לדב סנטר, ואנחנו צריכים מייקרוסופט 365 דבלופר פרוגרם, ולהיכנס לקישור פה, דבלופר פרוגרם מייקרוסופט 365, join now. מזה התחלנו? כנראה שהוא עוד לא מבין שזה נקלט. אתם רואים, ייקח לו כמה שעות להבין שהנתונים נקלטו, שהאקאונט תקין. טוב, ניתן לו כמה שעות ונמשיך לצלם בעוד כמה שעות את הסרטון. טוב חברים, עברו כמה שעות, אנחנו עוד פעם כותבים Microsoft Developer Program בחיפוש, ונכנסים ל-Microsoft Developer Program 365, ועושים Join Now. ועכשיו הוא מאשר לי להתחבר, שואל אותי מאיזה אזור אני? אני מישראל, company practicu. באיזה שפה אני מעדיף את הממשק הגרפי? שימו לב, אני יכול לבחור פה כל מיני שפות, יש רוסית, יש יפנית, עברית אין, אנגלית, גרמנית, ספרדית, צרפתית, סינית ויפנית, פורטוגזית ורוסית יש לו. לממשקי ניהול ושפה מודפת אני משאיר אנגליש. אני מסכים לכל התנאים של מייקרוסופט 365 דבלופר, לא רוצה לקבל מיילים של פרסום. Next, אפליקציה לשימוש הפנימי בתוך הארגון, אני אעשה לו personal projects. באיזה טכנולוגיות אני מתעניין? לדוגמה, אני מתעניין ב-Outlook. וזהו, Welcome to Microsoft 365 Developer Program. הצטרפתי, עכשיו אני יכול לקבל את הסאבסקריפשן שלי, את המנוי שלי. שהוא כולל את כל האפס, את כל התוכנות וורד אקסל, ניהול של טלפונים ואז'ור אקטיב דירקטורי ועוד דברים נוספים. בוא נעשה את זה. עכשיו הוא אומר לי, בשביל לקבל את המנוי בוא תענה לנו לשאלות. מישראל, מה היוזרניים שלי? בוא נעשה יוזרניים יוני. מה הדומיין שלי?
נעשה את זה practicq, שימו לב מה הוא עושה, practicq.microsoft.com, וזה יהיה היוזר שלי, יוני שטרודל, practicq, טטטה. בואו נעשה user admin, admin שטרודל, כל הדבר הזה. עכשיו, שימו לב מה שאני רוצה לספר לכם,